שמוקבי עשה את זה! זאת הקבוצה של העיר שלי, של המגזר שלי. והנה ההזדמנות של שלומי אזולאי! 2-0 בדקה 25 לסכנין. A small city with a small budget to get to the place that we are now. I think it's amazing. סכנין זה עיר קטנה בגליל, 30 ומשהו אלף אנשים פה גרים, חיים פה נוצרים ומוסלמים. מה שמייחד את העיר הזאת זה הקבוצת הכדורגל שיש בה, ואת האנשים שיש פה, אנשים חמים, אנשים שמקבלים את, מקבלים את האנשים מבחוץ באהבה. יש לנו שחקנים ערבים, שחקנים יהודים. מה שמייחד את הקבוצה הזאת באמת, הביחד. הביחד הזה זה גם סוד ההצלחה שלנו השנה. פוליסאי ערבי, יהודי, דרוז, קריסטיאן. Everyone respect everyone and we have a good family inside. מדברים בערבית, מדברים בספרדית, זורקים פה מילה, פינה פה, בעברית, הכל. פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, יוצאים אצל שחקנים, יושבים, רואים משחקים ביחד. יש שחקנים שמבלים רוב הזמן שלהם יותר מהמשפחות. זה הכיף של הקבוצה שלנו. The team of Sakhnin have a big influence for this community. In the last year, we've went a bunch of players from here to different schools with the Jewish students and the Arabic students talking about the sports and how we together as players, just as human beings, players, doesn't matter the color, doesn't matter the religious, to show them that it's possible. רואים את זה הילדים, הם רואים שיש שיתוף פעולה, שאפשר לחיות ביחד, אז זה נותן להם הרגשה בטח.